ננסה לא לשעמם אתכם, נעשה את זה מהר. וזה יהיה קצת סיפור. זה הסיפור של למה קמות מרפאות לבישה, ולמה חשוב לדבר על רפואה בנשים וקרדיולוגיה בנשים. ואנחנו נחשוב על מטופלת שלי, בת 54, שסובלת ומאושפזת עם כאבים בחזה וקוצר נשימה. היא הייתה מטופלת בהורמונים, הורמונים תחליפיים, והיא תודרכה והתבקשה להפסיק את הטיפול ההורמונלי שלה, כי היא סבלה מגלי חום והפרעות בשינה. היא קצת שמנמנה, יש לה סיפור משפחתי לאימא של מחלת לב, אבל היא לא מעשנת ואין לה גורמי סיכון אחרים, רבים. היא לקחה הורמונים שוב עד שהיא הושפזה עם כאבים בחזה, ואז אמרו לה, דבר ראשון, תפסיקי, זה לא טוב. ורק ככה כדי לדבר קצת על סימפטומטולוגיה, היה איזה בום כזה שהפציצו אותי בשאלות לאחרונה, שנשים וגברים בסך הכל יש להם את אותם סימפטומים, וזה נגמר העניין שלנשים יש סימפטומים לא טיפוסיים. אז קודם כל, בסטמי ל-80% מהנשים יש כאבים טיפוסיים אגב. בסטמי 80% מהנשים זה כאבים טיפוסיים. לא לדאוג, עדיין יש מלא נשים עם כאבים לא טיפוסיים, עדיין יש לנו הרבה עבודה. אז גם אם יש מאמרים שאומרים ששיעור התסמינים הטיפוסיים הוא גבוה בנשים, אנחנו יודעים את זה וזה לא עוזר לנו ביתר הדברים. בכל זאת, אני רוצה לשאול אתכם מה חסר, לא לענות מבלינסון, מה חסר? אישה, אמא עם מחלת לב, לא מעשנת, הכל בסדר, הפסיקו לה את ההורמונים, אנחנו יודעים עליה הכל, ריסק אססמנט של השלם, אז זהו, שלא. בואו נחשוב על גיידליין של 2019, של איך עושים הערכת סיכון, ואנחנו יודעים ואתם צריכים לדעת שהערכת סיכון בנשים היא מאוד מאוד בעייתית. מאוד מאוד בעייתית, ואם אתה משתמש רק בטרדישנל ריסק פקטורס, אם אתה משתמש בפרמינגהאם, אנשים ימותו להם בנחת עד שתגיע לסיכון, וזה דבר שהוא ידוע, ככל שאתה לא משתמש בריסק אנהנסינג פקטור, אתה לא תוכל להעריך היטב את הסיכון בצורה טובה, וזה דבר שצריך להיות ברור לכולנו. והגיידליינס של 2019, מבקשים מאיתנו כבר להסתכל על ריסק אנהנסינג פקטורס, זה קריטי. זה קריטי, לא ניתן לעשות הערכת סיכון בלי ריסק אנהנסינג פקטור, בנשים זה ממש ממש קריטי, אוקיי? זה ממש ממש קריטי, ונעבור על זה בזריזות, וזה בעצם המיסינג פאזל, המיסינג פיס אוף דה פאזל. למעשה, אם אנחנו אפילו קצת קורצים לגורמי סיכון טרדיציונליים, הרי שגם בסוכרת וגם בקולסטרול אין שוויון, רמת האיזון של נשים בקולסטרול בטיפול היא יותר נמוכה, הסוכרת היא יותר קשה עם השלכות יותר קשות, גם בזה אפשר עוד להגיד הרבה, אבל נעזוב את זה. אנחנו בעיקר מדברים על ה-traditional risk factors, שהמנופאוזה תיקח חלק גדול מזה, כדי שנבין כמה זה משליך על חיי האישה, וכמה זה חשוב שאנחנו נבין את זה כקרדיולוגים. לא נוכל להתעלם מזה. וזה סיבוכי הריון, וזה מה שקשור במנופאוזה, ואני אעבור על זה בזריזות. המנופאוזה היא חלק מאוד חשוב בחיי האישה. קודם כל, כל אישה עוברת את זה, כן? זאת אומרת, כל אישה תהיה מנופאוזלית. מדובר על מיליוני נשים. מיליוני נשים, ולמנופאוזה יש קשר ישיר להזדקנות ולקרדיו-וסקולר דיזיז. קשר ישיר. יש עלייה בגורמי סיכון שהיא לינארית עם המנופאוזה, כשהאסטרוגן מפסיק והאישה מזדקנת לה בנחת. יש קשר לגיל המנופאוזה. זה קשור אם האישה נכנסת למנופאוזה בגיל הממוצע של 50, או שהיא נכנסת למנופאוזה מוקדם יותר. ואני מדברת על hard end points, על cardiovascular mortality, על אירועים קרדיו-וסקולריים, על סטרוק, מדובר על עלייה בתמותה בנשים שנכנסות למנופאוזה מוקדם, בין אם זה משהו שקורה באופן ספונטני, או זה קורה בגלל טיפולים, או בגלל כריתת שחלות, או whatever. זה משהו שהוא משמעותי, וזה risk factor שמבקשים מאיתנו לשאול עליו, מתי הגברת נכנסה למנופאוזה? כמה שנים היא במנופאוזה? לא נדע את זה, לא נוכל להעריך היטב את הסיכון שלה. זה קריטי לחיים של אישה. זה מעלה תחלואה ותמותה. אין הרבה דברים כאלה, זה דברים שצריך לדעת. מנופאוזל סימפטומס, מי מכם שואל על מנופאוזל סימפטום? האם הגברת סובלת מגלי חום אכפת לי? סובלת, ניתן לה משהו נגד. לדבר הזה יש משמעות קריטית. ממחקרים אנחנו יודעים שיש קשר ברור לחומרת התסמינים הווזומוטוריים, וזה קשור לאנדותיליאל דיספנקשן ולמה שקורה ברמה התאית, ולתחלואה קרדיו-וסקולרית. זה סרוגייט. בשבילי, אישה שסובלת יותר, היא מהבהבת, היא מהבהבת לי. אני שואלת את זה. אני שואלת כי בשבילי זה משהו שאני אומרת, אוקיי, אם היא סובלת יותר, יכול להיות שיש לה כבר רמה אחרת של תחלואה שאני צריכה לדעת. והיום
אנחנו לא מסתכלים רק על גיל כרונולוגי, אנחנו מסתכלים על גיל קרדיו-וסקולרי, שהוא בעצם הגיל הכרונולוגי עם הקרדיו-וסקולר ריסק. ואנחנו יודעים היום, למי שמתעסק בנושא, ולמשל צריך לדון על טיפול הורמונלי, שאתה יודע להעריך את היכולת של הגיל, של התקדמות הפלאקים והתקדמות התחלואה הקרדיו-וסקולרית והאיבנטס, על ידי החישוב הגיל הקרדיו-וסקולרי, שזה לא רק הגיל הכרונולוגי. כלומר, יש פה קריטיות להבנת גורמי סיכון וגורמי סיכון ייחודיים, וזה דבר שאנחנו צריכים להכיר אותו. כל הנושא של הזדקנות מגיל צעיר למבוגר, עם הזדקנות התאים, האנדותיליאל דיספנקשן, כל התהליכים שקורים הוא מרתק, ויש לו קשר ישיר למחזור החיים של האישה. במיוחד הוא מאוד בולט במחזור החיים של האישה. עד כדי כך שכשאתה מסתכל למשל על וסקולר אייג'ינג ועל אנדותיליאל פונקשן, שהוא סרוגייט של קרדיו-וסקולר דיזיז, כן? אתה רואה בפרמנופאוזלית, ארלי פרמנופאוזלית, לאורך המנופאוזה, איך שתפקוד האנדותל יורד, זה דבר שהוא תלוי גיל ותלוי שינוי הורמונלי. ככה אישה מזדקנת וככה תחלואה הקרדיו-וסקולרית שלה עולה. אז יש קשר מאוד מרתק בין המקום ההורמונלי לגיל שלה ולמה שקורה בווסקולצ'ר שלה. ובכלל יש בכל תהליך האייג'ינג, שכמובן גם גברים מזדקנים, הרבה שינוי בין גברים לנשים, אם זה מה שקורה ברמה של שריר הלב, של יותר למשל קונצנטריק רמודלינג, יותר דיאסטוליק דיספנקשן. ככל שאתה מבין את זה יותר, אתה מבין גם למה המחלות מתבטאות יותר ככה. משום שברמה התאית, ברמת האנדוטל, ברמת מה שקורה עם האייג'ינג, עם אובדן ההורמונים ומה קורה ללב. והדבר הזה, הדיבור הזה בין מנופאוזה, אובדן הורמונים, וסקולר אייג'ינג, קרדיאג אייג'ינג ותחלואה, הוא קשר שהוא חשוב, מרתק, ואני חושבת שעוזר מאוד מאוד להבין את הפנים של האישה המזדקנת. מאוד מאוד עוזר להבין את זה. וכשבאים לדבר על הורמונים, זה קשור פי כמה וכמה, כי חשוב להבין למשל כמה האישה חולה ברמת הווסקולצ'ור שלה, מה הגיל הקרדיו-וסקולרי שלה, כדי להבין גם את הריסק במתן הורמונים. חשוב להבין את זה. זה לא מספיק רק לדעת את הגיל הכרונולוגי, כי זה שונה אם היא כבר מנופאוזלית 10 שנים או 15 שנים, אם יש לה הרבה גורמי סיכון, זה חשוב מה תפקוד האנדוטל שלה, זה מאוד מאוד חשוב לדעת. בשתי מילים רק על הריון, חשיבות רבה אני חושבת שאתם צריכים כולכם להבין על הקשר של הריון, שמופיע בקווים המנחים. חובה על כולנו לשאול על סיבוכי הריון. לא, אז לא אישה בת 90, אבל אישה בת 50 כן, אם היו לה סיבוכי הריון. משום שיש קשר ישיר לא רק למה שקורה של סביב מה שתשמעו על סיבוכי הריון של האישה שמפתחת פריפרטום קרדיומיופתי וכולי, אלא מה קורה אחר כך במחלות העתידיות שלה. וכשמסתכלים 50 שנה קדימה, סיבוכי הריון הולכים בקשר ישיר עם תחלואה קרדיו-וסקולרית. הנשים האלה חולות יותר מוקדם ומתות יותר. בעיקר סוכרת הריונית ופרי-אקלמסיה ואקלמסיה, ושוב יש הרבה מחקרים על זה. צריך לזכור שוב את הנושא של הריון והקשר של זה. עוד שתי מילים רק שאני אדלג, לא רוצה לדלג עליהם, אני חושבת שחשוב להבין, כשאנחנו מסתכלים על risk enhancing factor, גם על מה השד מרמז, כולנו יודעים מה זה קלציום סקור, אבל האם ידעתם שיש גם ברסט קלציום סקור? בק, ברסט ארטריאל קלסיפיקיישן? אז ברסט ארטריאל קלסיפיקיישן הוא למעשה סרוגייט לקרדיו-וסקולר דיזיז בנשים, מרתק עם הרבה היגיון שאני לא אכנס אליו, עד כדי כך שיש מאמר של state of the art שקורא לברסט ארטריאל קלציום a game changer in women cardiovascular health, ואני מנסה להוביל עכשיו איזשהו מהלך עם ארגון הרנטגן, שינסו בתוך הממוגרפיות לכמת את הבק. שיגידו כמה ברסט ארטריאל קלציום יש, שזה קלציפיקציות תקינות שלא קשורות בממאירות. ואני לא ניכנס לזה, אבל יש קשר ישיר בין מה שקורה בארטריולות של השד, למה שקורה בקלציום סקור. עוד סרוגייט. שוב, תבינו מה זה risk enhancing factor, וכמה יש לנו לחפש בתחלואה ובגורמי סיכון, ולא רק סוכרת, גיל, עישון. זה לא נגמר בנשים, אוקיי? ולא ניכנס לזה הלאה על BRCA, אבל גם BRCA וגם סרטן השד, אני מפאת הזמן, אני ארוץ על זה, הם גם קשורים לתחלואה קרדיו-וסקולרית. רק תזכרו ששנת 2018 זכתה להיות השנה של prevention. אז אם אתם רוצים למנוע מחלות או להעריך סיכון בנשים, בבקשה, take home message. תשאלו על סיבוכי הריון, תשאלו על גיל מנופאוזה, תעשו הערכות סיכון תוך שימוש ב-risk enhancing factors ותוך שימת לב לקווים המנחים של 2019. זה לגבי האישה הזאת ששאלו אותה
לא מספיק שאלות לדעתי, וכבר זרקו לה את ההורמונים. בסופו של דבר האישה הזו בסך הכל הייתה עם בדיקה פיזיקלית תקינה, שום דבר מעניין בבדיקות, היה לה איזשהו טרופונינצ'יק כזה חיובי שלא עשה עקומה מלאה של אוטם, אבל כן היה מוגבר. ואתה שואל את עצמך מה יש לה, כאבים בחזה, קצת קוצר נשימה, אישה מנופאוזלית שלקחה הורמונים ויש לה קצת טרופונין, אז מה זה? זה ACS? זה מיוקרדיאל אינג'ורי? מה המכניזם? מה אתם רוצים לעשות איתה? הצעות? נו, להתעורר. מה אתם רוצים לעשות איתה? יש לה קצת טרופונין, כאבים בחזה, היא לוקחת הורמונים. סיטי אתם רוצים? בסדר, אתם רוצים סיטי, אין בעיה. אז קודם כל, השיעור של תחלואה קרדיו-וסקולרית בנשים האלה הוא מטריד, עולה, והנושא של טרופונין הוא באמת בעייתי, משום שבטווחים הגבוהים כולנו בשדה בטוח וכנראה שמדובר באוטם. במקומות הנמוכים יש כזאת הבחנה מבדלת שאנחנו הולכים לאיבוד, גם בגברים וגם בנשים. והולכים על ה-force definition of MI, והאם יש לה rise and fall? אין לה rise and fall. אז מה נעשה? זה MI, זה לא MI, לעשות לסיטי, לא לעשות לסיטי, בסדר. אז אנחנו, אני רוצה רק בעניין הזה עוד פעם לסבר את אוזניכם, האם מישהו מכם מכיר את הקאט-אופס הספציפיים לנשים בטרופונים? אתם יודעים שיש הבדל בין נשים לגברים וטרופונין, זה עושה שכל, נכון? לנשים יש לבבות קטנים יותר, מסת שריר קטנה יותר, זה עושה שכל בעצם, למה שלא יהיה קאט-אופס שונים בנשים ובגברים? אז יש לזה כבר סימן במאמרים, לא מכבר שיש הבדלים בין נשים וגברים, אבל סוף סוף הרימו לי להנחתה, ובאמת מראים שכשאתה משתמש בסקס ספציפיק threshold, כלומר אתה מנמיך את הרף של הטרופונין בנשים, אתה מזהה הרבה יותר נשים עם אירועים קרדיאליים. הקאט-אופס של גברים מזהים רק חלק, בין אם זה type 1 MI או type 2 MI. אז קודם כל להבין את זה, שהשימוש בטרופונין הוא גם סקס ספציפיק, וגם כאן יש לנו בעיה, תקין, לא תקין, זה יצא נמוך, זה סקס ספציפיק, באישה קטנה עם לב קטן, יכול להיות שזה לא מספיק. ויש עבודות, ולשמחתי, באמת זה הרים לי ככה להנחתה, יש מעט עבודות שלא היו מאוד חד משמעיות, ולא, הקווים המנחים עוד לא ישרו קו, אבל אני חושבת שזה בדרך, ואנחנו צריכים לחשוב על סקס ספציפיק, ועל המשמעות של טרופונינים וטרופונינים קטנים, בנשים שאולי לא חושפים את כל היריעה. זה דבר אחד. לגבי הערכות, אתם רוצים סיטי. אז זה בסדר, רק לדעת שגם פה יש הבדל בגברים ונשים. אם זה היה גבר, גם הייתם רוצים סיטי? למה לא מיפוי? למה לא מיפוי? יש הבדל בין מיפוי וסיטי? כן. למה לא מיפוי? מה הבעיה במיפוי בנשים? לא, לא, לא. טכנית מצוין, נעיף את השדיים, אישה קטנה, שדיים קטנים. מה? לא בגלל זה. מה מגלה מיפוי? איזה מחלה? בעיקר. אבל איזה מחלה? לא, אבל באיזה מחלה בעיקר? חסימתית או לא חסימתית יהיה לנו מיפוי חיובי? בעיקר. במיפוי? במבחני מאמץ? חסימתית? אוקיי. אז בואו נחשוב עכשיו, מה יש יותר לנשים? אוקיי, אז אני מעלה את זה למחשבה. תנקו את כל הדברים. עכשיו, גם מייקרו-וסקולר, אבל אתה צריך הרבה מייקרו-וסקולר. אתה תפספס הרבה במיפוי ותפספס הרבה מחלה לא חסימתית. אם יש סיגניפיקנט מייקרו-וסקולר דיזיז גם בגברים, אתה תקבל מיפוי חיובי. מה שנקרא בזמנו ה-X סינדרום, בסדר. ואם לא, ואם זה לא סיגניפיקנט, אתה יכול לקבל בקלות מיפוי חיובי, מה ש-90% LED לעולם לא יעשה לך. למיפוי יש בעיה במחלה לא חסימתית. יש לו בעיה. הוא יכול הרבה לפספס. הוא יכול הרבה לפספס. ובאמת שאתה מסתכל על בעצם על עבודות, על הפרומיס במיוחד, שמלמד אותנו קצת על הבדלים בין נשים וגברים, אתה רואה שהשיעור של בדיקות חיוביות, מיפוי מול סיטי בגברים ובנשים שונה. בנשים, הבדיקות שיותר צדקו זה סיטי לעומת מיפוי, ומה שיותר זיהה את המחלה הכלילית בנשים זה סיטי לעומת, או אירועים קרדיו-וסקולריים זה סיטי לעומת מיפוי, אתם צודקים, אבל תבינו למה. תבינו למה. כי בנשים יש שיעור יותר גבוה של מחלה לא חסימתית שיכולה בקלות להתפספס במיפוי. ובסיטי תמיד אתה יכול לראות מחלה לא חסימתית, לעשות קלציום סקור וכולי. אז זה נכון, והדבר הזה בהחלט הוא משהו שהוא game changer, והוא כן עושה איזשהו הבדל בין גברים לנשים. אני חושבת בזהירות לומר שהעבודות מראות לנו שבנשים סיטי יותר טוב. סיטי יותר טוב. אז, ובאמת
באמת הקווים מבקשים איתנו יחסית מהר לשים את ה-CT במקום ראשון בבירור של קרדיו-וסקולר, במקום של קרדיו-וסקולר או מחלה איסקמית. אז כמו שביקשתם עושים ל-CT, היא מקבלת קלציום סקור של 80 עם מינימל נון-אובסטרקטיב פלאק ב-LAD. מחלה לא חסימתית קלה, קלציום סקור 80. מה אתם מציעים לה? תרופות? שוב את 54. תרופות? זה הבדיקה. קלציום סקור 80, מינימל אתרוסקלרוזיס. מה? סטטינים? מה עם ההורמונים? מה לעשות? להפסיק. סבבה. השלב הבא זה יריעה בראש, או שלה או לרופאה. את אמרת להחזיר, בסדר, 100%. אוקיי, אחרי 3 חודשים, היא כמובן לא לקחה סטטינים, כי זה כאב לה פה וזה כאב לה שם, והיא לא כל כך הבינה, כי אמרו שאין לך שום דבר, וזה לא כל כך נורא, ובכלל מישהו אחר אמר לה שזה עושה מאוד רע. היא חוזרת עם כאבים בחזה, הפעם יש לה קצת שינויי אסתטיקלים, הטרופונין עלה מ-32 ל-100, ויש לה איזשהו regional wall motion קל, אבל אנטרולטרלי שאי אפשר להתעלם. מצנתרים? בסדר, אני איתכם. נורמל קורונרס. בסדר, אני איתכם, נורמל קורונרס. נשים זה עם מעצבן, זה ממש בלתי אפשרי. זה כואב, זה עולה, האנזימים עולים, אז זה עולה נורמל קורונרס. ותזכרו באמת בעניין הזה, של ACS, ופה זה מאוד מאוד חשוב גם בנושא, בעיקר בנושא של נשים, שיש מחלה חסימתית, אבל יש הרבה מעבר למחלה חסימתית, והנושא של להגיד נורמל קורונריז, אין כלום, אני חושבת שפול אמר את זה קודם, פעם היינו אומרים את זה יחסית מהר. מחלה, נורמל קורונריז, יאללה, זה לא לב. זה נגמר העידן הזה, וזה בנשים עוד הרבה יותר לא נגמר. זאת אומרת, הדבר הזה של להגיד שאם אין מחלה חסימתית, אנחנו נמצאים בעידן אחר שבו אנחנו נצטרך להשתמש בהדמיות שונות ולהבין פתוגנזות שונות שהן לאו דווקא אובסטרקטיב קורונריז, בסדר? ובאמת, זה נע מכל מה שאתם יכולים לעשות, ממחלה לא אתרוסקלרוטית, דרך וזוספזם ועד תקוצובו. ואני חושבת שהנושא כאן של Women Specific Behavior, שוב שמדבר עם הפאזה ההורמונלית, עם גורמי סיכון ייחודיים, עם גיל המנופאוזה, עם ירידת האסטרוגן, עם השינוי במה שקורה בווסקולטורה שמעבר לאפיקרדיאל וסלס, הוא קריטי להבנה, ולכן התחלתי בזה. כי זה משליך על מה שקורה בהתבטאויות הקליניות, ב-ACS's המעצבנים האלה, במיוקרדיאל אינג'וריז האלה, שאתה לא יודע איך להתעסק איתם. בהתחלה קראנו לכולם acute MI, אז מצנתרים, לא, זה normal coronary. טוב, זה מיוקרדיטיס. אז זה נגמר, זה לא ילך יותר ככה. זה מיוקרדיאל אינג'ורי, שהמנגנונים הם ספציפיים לנשים, ונצטרך להתאמץ יותר בשביל לעשות ההבחנה. נצטרך להתאמץ יותר. זה לא כל דבר ייגמר ב-acute MI או במיוקרדיטיס. ובאמת הנושא של מייקרו-וסקולר דיספנקשן, והנושא של קורונרי ריאקטיביטי, והצורך להבין יותר מנגנונים, ממש להיכנס למנגנונים של הבנה של זרימות בתוך האנדוקרדיום, בתוך כלי הדם הקטנים, בתוך המיקרו-וסקולר, זרימות, לעשות פרובוקציות, לגרום, להסתכל ב-IVUS, להסתכל ב-OCT, ממש לראות מה קורה, אני חושבת שזה העתיד, זה לא אולי דבר שנעשה כל הזמן, אבל זה דבר שאנחנו נלך ונצטרך להתקדם, אם אנחנו רוצים להבין מנגנונים שמעבר לאובסטרקטיב קורונריז. וצריך להבין שזה לא פשוט, כי אם אנחנו אומרים מחלה של המייקרו-וסקולטור, בסדר, אז אין אפיקרדיאל וסל סטנוזיס, זה לא בניגני, זה לא בניגני, קודם כל השיעור של זה גבוה, הדבר הנוסף זה נקשר לתחלואה ותמותה לא מבוטלים, וגם קשה לשכנע אנשים, גם גברים, אבל בעיקר נשים שהן יותר סרבניות תרופות, אני חייבת להגיד, לקחת תרופות כשבעורקים אין כלום. אם לא מבינים את המשמעות של הממצאים שהם לא נראים על פני השטח, למה שיקחו תרופות? למה שיקחו תרופות? תרופות מעצבנות. אז צריך להבין גם את המשמעות, את השיעור של זה ואת המשמעות של זה, של מחלה מיקרו-וסקולרית. וכמובן, אנחנו בתחום של מינוקה, MI ללא אובסטרקטיב קורונריז, יותר שכיח בנשים, מתקשר לכל מה שאמרנו, מייקרו-וסקולר דיספנקשן ואנדותיליאל דיספנקשן, ומתכתב שוב עם כל ההתנהגות הנשית שקשורה בהורמונים. והדבר הזה, כמו שאמרתי, זה התשתית לכל. אם אתה בונה סיפור של אישה מתבגרת, שיכולה להתחיל באנדותיליאל דיספנקשן, מייקרו-וסקולר דיספנקשן, ובהמשך גם דיאסטוליק דיספנקשן ואי ספיקת לב, זה סאגה שהיא טיפוסית נשית והיא חשובה להבנה. אנחנו נמשיך כאן.
אני רוצה קצת לדלג על זה. אני רוצה, פשוט כדי לקצר, להבין גם כן את המשמעות של אסטרוגן, פרוגסטרון, לתחלואה קרדיו-וסקולרית, בין אם זה סקאד, בין אם זה טקוצובו, או בין אם זה מייקרו-וסקולר. והדבר הזה הוא ממש ממש משמעותי. למשל, למה טקוצובו זה דווקא בנשים מנופאוזליות? מה הקשר? אומנם טיפול הורמונלי לא עוזר לנו בזה, אבל יש קשר ישיר לפאזה ההורמונלית, ומה קורה לאישה, להסתמנויות הקלאסיות שלה, בין אם זה סביב הריון, או בין אם זה סביב מנופאוזה ומיוקרדל אינג'רי, שקשור גם בנטילת הורמונים חיצוניים. אז חייבים להבין את ההורמונים בהשתנות שלהם, בנטילה שלהם, ובהשפעה שלהם על תסמינים, או סימפטומים, או ביטויים קליניים שהם טיפוסיים לנשים. ותקוצוב הוא בהחלט בעניין, תקוצוב הוא בהחלט בעניין, ולכן הוא כל כך מרתק בפאזה המנופאוזלית הנשית, משום שאני חושבת שהוא מתכתב מאוד יפה עם מייקרו-וסקולר דיספנקשן, ועם אסטרוגן דפלישן, ועם הפאזה של השינוי ההורמונלי שקורה לאישה בגיל המתבגר, וגם כאן הפרוגנוזה היא לא טובה, וצריך להבין ולקחת בחשבון שזה תחילתה של דרך שגם צריכה לשקף אותנו, אז לשקף לנו את המסוכנות. אז אם אנחנו מסתכלים על נשים, אנחנו צריכים לצאת גם מהתחום של האובסטרקטיב קורונריז והאקיוט קורונריז, לחשוב על וזוספסטיק אנג'יינה, לחשוב על מייקרו-וסקולר דיזיז, לחשוב על טקוצובו, לחשוב על כל הפתוגנזות שהן נוספות ושונות, ולעשות מאמץ לאתר אותן. לא רק הזרקה נורמל קורונריז, זה אולי מיוקרדיטיס. ללכת ולעשות מאמץ, אם זה שימוש בפציטי, אם זה שימוש ב-MRI, אם זה שימוש בריאקטיב אלמנט שאנחנו יכולים לעשות, כדי לנסות ולהתחקות אחרי המנגנונים הפתוגנטיים ולעלות להבחנה של התחלואה. אנחנו קצת יותר חלשים בלעשות ההבחנה הזאת ובלהגיע לטיפול, יותר קל לנו להבחן מחנה אובסטרוקטיבית, זה נכון, אבל אפשר עוד להשתפר. ובהיבט הזה, אני בהיבט הספציפי של נשים בגיל 54, אני רק רוצה לומר של עבודה שיצאה מתל השומר, ואני גם שותפה לה, של הפרוגנוזה הרעה שנמצאת בנשים צעירות, ולקחת בחשבון שהתחלואה וההסתמנות של אמאי בנשים צעירות היא עם פרוגנוזה רעה, וצריך לקחת את זה בחשבון, זה אפילו מול גברים באותו גיל. לגבי הורמונים, מישהו אמר להחזיר, מישהו אמר לא להחזיר. מי בעד להחזיר להורמונים? מי בעד לא להחזיר להורמונים? למה לא להחזיר? למה לא להחזיר? זה אישו מרתק בפני עצמו. אז קודם כל צריך להבין שהנושא הזה של מנופאוזה וטיפול בתסמינים של מנופאוזה הוא קריטי, הוא קריטי לאיכות חיים של האישה, הוא קריטי להמשך של החיים שלה, ואנחנו חייבים להתעסק בזה, אוקיי? דבר שני, אנחנו יודעים היום שלתת הורמונים כמניעה ראשונית וכדי לעזור ללב זה בוודאי לא נכון, וה-UPTSF לימד אותנו את הדבר הזה. ויש קווים מנחים ברורים מתי צריך לתת טיפול הורמונלי ולמי צריך לתת טיפול הורמונלי. בסופו של דבר מדובר בהחלטה פרטנית, בהערכת סיכון, ותמיד תזכרו שגם אם החלטתם לא לתת טיפול הורמונלי, כי היא נמצאת כבר בתוך קרדיו-וסקולר פילד, ויש לה כבר טרשת, והסיכון רב על התועלת, ואני מקבלת את זה, תמיד, תמיד, תמיד יש פלן בי. ואפשר לעשות הרבה דברים אחרים מתחום הרפואה המשלימה ודברים אחרים. אז זה הנה נת של לנסות להעביר בקצרה, בחצי הזמן שרציתי, על סיפורה של אישה. ותודה שהייתם סבלנים.